Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, grow hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. איזה חום! יואו, אני מתה. זה לא היילייט, חברים, זאת זהה. איזה כושר עשיתי עכשיו, זה היה כל כך כבד השקיות. השעה עכשיו 12:11 דקות. הייתי בסופר כבר ב-10:30. לקח לי מלא זמן כי אני צב. בוא נגיד, לקחתי את זה באיזי. וגם אמא לימי שישי, איזה עמוס בסופר, אני תמיד שוכחת את זה. אז כן, עשיתי קניות לסופש. ניקיטה חזר מהעבודה. בוא נוודא שהוא לא שומע אותי. תגיד היי לבלוג. היי לבלוג. מה אתה עושה? מחכה שתפני לי את המקום עבודה שם. את המטבח? כן. מה אתה עושה, משחק? בינתיים כן. יופי. והוא עם אוזניות, אז אתה לא שומע כלום? עכשיו אני שומע אותך, אבל כשתהיי שם לא אשמע. יופי, אז תקשיבו, גנבתי לניקיטה את הארנק. אתה לא שומע את זה? בטח שאני שומע. סתם, אני צוחקת. אז ככה. השבוע אני וניקיטה חגגנו 7 שנים ביחד, שזה מטורף, כאילו זה מלא זמן. באמת שהזמן טס כשנהנים, אני מרגישה כאילו רק אתמול חגגנו שנה ביחד. עכשיו תכלס לא באמת עשינו משהו, כאילו קבענו שהיום נחגוג ביום שישי, ושכל אחד יעשה איזושהי הפתעה לשני של אוכל במטבח. אז זה הולך להיות לנו כאן מבשלים ממיכל, ואין לי מושג מה ניקיטה רוצה להכין לי. אני כן יודעת מה אני רוצה להכין לו, או יותר נכון לנו. אגב, בתכלס זה לא כזה משנה, כאילו באמת שזה הכי שטויות בעולם, אבל אנחנו לא באמת זוכרים מה התאריך שלנו, כאילו אנחנו זוכרים שב-16 לאוגוסט, שזה יוצא יום ראשון ב-2015, אז היה לנו את הדייט הראשון שלנו, אבל ב-17 באוגוסט, בחצות כזה, גם 2015 מן הסתם, אז זאת הייתה הנשיקה הראשונה שלנו. אז לפי מה מחשיבים את זה? תכלס זה לא רלוונטי, אבל מעניין אותי לשמוע מה תגידו. וואי, תקשיבו, כמה זמן לא עשיתי מבשלים ממך. האמת אני רוצה לחזור לעשות את זה עוד, כי בוא נגיד שאני מבשלת מלא והופעה המון. יש לי מה להראות לכם בקיצור, אז תגידו לי, הייתם רוצים לראות עוד ולוגים של מבשלים ממיכל? ואם כן, אז מה הייתם רוצים? דברים שאני מבשלת או דברים שאני הופעה? ואם יש לכם מתכון שהייתם רוצים שאני אנסה, אז come to mama. תכתבו לי בקיצור. אני הולכת להכין לו משהו שאני אישית מאוד אוהבת, ונראה לי שגם הוא מאוד יאהב. שזה עוגת שוקולד צ'יפס. אני חולה על עוגיות שוקולד צ'יפס, זה אימלא, אהבת חיי. בתור ילדה, בוקר, צהריים וערב, ככה הייתי אוכלת את זה. הדלת חורקת. מה אתה עושה? יופי, לך לשירותים. חשבתי הוא הולך להקשיב. לא שזה כזה מרגש, כן? אבל אני מקווה שהוא ישמח. בוא נתחיל. אגב, קרדיט, אני הולכת להשתמש במתכון של פינת האוכל של סיוון. אוי, כבר נתקלנו בבעיה קטנה. בעיקרון, צריך ביצים. או כמו שנתנאל אומר, ביצים שלי. שים לי במבה, סתם לא. צריך 3 ביצים בגודל של אקסטרה לארג' ושלי זה בגודל של מדיום או 4 ביצים בגודל לארג'. אולי פשוט אני אשבור 5 ביצים? מקווה שזה לא יהרוס לי את כל המתכון. אופה. ואם כן, אז לא נורא, הכל אכיל. מה, לשים עכשיו 1,000,000 ביצים? זה נראה לי קצת מוגזם. אני שם 6, אני שם 8, אני שם 4. ביצים. ביצים שלי, שימי בה. נתנאל. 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 ואחרונה! אופה! עכשיו אני אתרוף אותן, ונתרוף את כולן, ונתרוף את כולן, פוקמון! איך מתאים לי חביתה ענקית מכל זה? איך אני אוהבת לשבור את הצהוב? וואי, תקשיבו, השיר הזה לא יוצא לי מהראש. אני שם 6, אני שם 8, אני שם 4! בוא נראה אם טרפתי את זה מספיק, סתם לא. כן, מעולה.
כוס אחת של סוכר לבן, שזה צריך להיות 250 מיל, יש לי כאן 240. ראיתם הפעם יש לי כוסות מדידה ככה שיהיה לי יותר קל לא להתבלבל. ה-250 מיל הזה כאילו שווה לכוס חד פעמית של שתייה חמה. וואו, כמה סוכר, היא מלא. זה יותר מדי, לפחות נראה לי ככה. צריך למלא את זה עד הסוף. תקשיבו, בחיים לא יצא לי לשים כמות מטורפת כזאת של סוכר. זה בטח יהיה, מה זה מתוק? פשוט לערבב הכל ביחד, וואה. ככה זה אמור להיראות. הגענו לשלב שאין לי. לא מצאתי בסופר, אבל אני לא חושבת שזה יהיה כזה קריטי. על כל דבר אני אומרת, זה לא מספיק קריטי. בסוף אני אגלה זה מה זה קריטי. לא נורא. צריך לשים שקית אחת של סוכר וניל. לא מצאתי. מה שכן, צריך גם לשים כפית של תמצית וניל, שזה כן יש לי. אפילו יש לי שניים. בוא נסיים את זה. כי פשוט הקטע שצריך ממש להרגיש את זה, את הווניל. אולי אני אשים קצת יותר מכפית? רק כדי שזה יהיה ממש ונילי. וטלה, נגמר למחזור. ואולי אני אפנק בעוד קצת וניל. אופס. אוקיי, זה היה בטעות. בוא נגיד שזה קצת יותר מכפית. ניקיטה אוהב וניל. טודו בום. בוא נערבב את זה ביחד. זה מתחיל לתפוס קצת צבע חרדל כזה. זה משנה איזה שמן? ניקיטה אמר ששמן קנולה זה אחלה, אני זורמת. שבתכלס זה עדיף מאשר שמן זית, שיהיה לזה יותר טעם של שמן זית, פחות כדאי. אז חצי כוס שמן. אופה, וואו, זה מלא. אופה לך. אוי! זה כבר נהיה לי חום הצבע. עכשיו אני צריכה להוסיף רבע כוס של מים רגילים. וזהו, פשוט לשפוך. תכלס להכין עוגה זה מה זה קל, פשוט צריך להרבב מלא. עכשיו אני צריכה להוסיף גביע אחד של שמנת חמוצה, שזה 200 מיל, שזה בדיוק כזה. זהו, פשוט לתת לו להיכנס לתערובת שלנו. קדימה, צא לי יפה, צא, אופ! אבל לא יוצא הכל. בא לי לטעום את זה. טעים, באמת חמוץ. אם אין לכם את זה, אתם יכולים גם לפי מה שהיא אומרת, להשתמש במיץ תפוזים. וואלה, חלב, מים, יוגורט, שזה הגיוני. שמנת מתוקה, חלב קוקוס, וואה. קיצר, יש מלא אפשרויות חוץ משמנת חמוצה. תבדקו מה יש לכם בבית, אם לא בא לכם כמוני ללכת לסופר, למרות שכן הלכתי. אבל בדרך כלל אין לי כוח ללכת לסופר, ואני פשוט משתמשת במה שיש במקרר, ואז זה חוסך לי זמן ועצבים, כי למי יש כוח לחכות בתור של הסופר. וואה, נראה מרנין חושים. בואו נערבב את זה. זה שינה צבע, כמו שאתם רואים. וואי, שזה ריח טוב, מתוק כזה. השלב הבא זה כוס וחצי של קמח לבן. זה כוס וזה חצי, וביחד יש לנו כוס וחצי, בדיוק כמו שצריך. ממש שיעור מתמטיקה עם מיכל. שלא ייפול, היא מלא שמאלה. ננפה את זה. לא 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 לא. איזה לכלוכיאדה עשיתי כאן. יש לי כאן אחלה ניקיונות לעשות. עכשיו צריך שקית אחת של אבקת אפייה. פשוט לשים הכל. לערבב הכל ביחד. ככה במשך שתי דקות, עד שכבר לא יהיו לי גושים בעצם. כי כרגע זה פשוט גוש אחד גדול. אין, תמיד שאני מערבבת, זה עושה לי כושר. קצת שרירים, לא יזיק. כמו שאתם רואים, כבר אין גושים. צריך להוסיף רבע כוס מים נוספת, רק אם השתמשתם בשמנת חמוצה, אז אני כמובן אוסיף. וואלה. שוב לערבב. טוב, עכשיו הגענו לשלב הכי כיפי וטעים. היא השתמשה בשוקולד צ'יפס מריר של 66%, שלי 40%, ושל הרשיז. פשוט השוקולד שלהם טעים ברמות, אמרתי אוקיי, אני חייבת את זה. היא אומרת שצריך להשתמש בשלושת רבעי כוס של שוקולד צ'יפס, ויש לה טריק מגניב כדי שבעצם השוקולד לא יהיה בתחתית, כאילו הוא לא ישקע בתוך העוגה. טוב, אני לא הולכת להיות מדויקת, אני פשוט אשים הרבה, בא לי שיהיה ממש שוקולדי. היא שמה בצלחת נפרדת את כל השוקולד צ'יפס, ואני יודעת שזה ייראה מוזר, היא מוסיפה לזה קמח.
זה אמור כנראה לעזור לזה, לא לשקוע. היא פשוט מערבבת את זה, נותנת ככה לשוקולד המריר לגעת בקמח. וואי, שמתי מלא קמח, איזה סתומה אני. מה מה מה? מה מה מה? מיכל מצור הסתום, מה מה מה? מה מה מה? אני כבר לא רשום, מה מה מה? מה מה מה? וואי, אתם זוכרים את השיר הזה? איזה ישן. אני מקווה שהטריק הזה באמת יעבוד. הרבבתי מספיק, עכשיו אני אוסיף את הכל לבלילה שלנו. זהו, עכשיו אני ארבב את הכל. אני הולכת להוסיף עוד. שכחתי לשים קמח, לא משנה. תראו, זה שקרן למטה. אני מקווה שזה לא יהיה ככה בעוגה. היא השתמשה בשתי תבניות כאלה לאורך של English cake. אני פשוט אשתמש בזה. קצת אשמן את זה כדי שזה לא ידבק. אופה. אני אעביר את השמן על הכל. אם אתם עושים כמוה ומשתמשים בתבניות English cake, אז אתם יכולים או לשמן את זה כמוני, או פשוט לשים נייר אפייה. ויאללה, הרגע שלא חיכיתי, אנחנו הולכים לשפוך את כל התערובת שלנו, אופה, לתוך התבנית. יואו יואו יואו, קולטים. יואו, זה עדיין בתוך התחתית. כל השוקולד. קדימה, רדו, מתוקים. לא לברוח, חיים, כפרה. מאמי, יופי. אני מנסה לסדר את זה, אבל אני לא מצליחה. יאללה, לא משנה, במלא הכל בבטן. צריך לחבם את התנור, או במקרה הזה הטוסטר אובן, ל-170 מעלות. זה בין 12 ל-15 דקות, שיהיה מחומם גם פס עליון וגם תחתון. מכניסים. ועכשיו מחכים. עברו 15 דקות, וכמו שאתם רואים זה עדיין לא מוכן ממש, כי אנחנו הולכים, אופה, להוציא את העוגה, ואנחנו הולכים להוסיף מעל העוגה החצי אפויה הזאת עוד שוקולד צ'יפס. ככה שמה שיהיה עכשיו לא ישקע למטה, זה יהיה למעלה בגלל שזה חצי אפוי, אז זה קצת יותר קשה. אני כאילו חושבת אולי עם השוקולדים אכתוב את הספרה 7, אבל אני לא חושבת שיצא לי יפה. לא, אני פשוט אפזר ככה מעל הכל. הנה, כמו שאתם רואים, זה לא שוקע. עכשיו אני אכניס את זה שוב לטוסטר אובן. שוב אני שמה את זה ל-170 מעלות, אבל הפעם אני שמה את זה לבין 20 ל-30 דקות. עוד מעט זה יהיה בום. אופסי דופסי, בלגן, אני אשטוף. זה למחזור, לא לשכוח למחזר חברים. בינתיים אני מזמינה אתכם, אם אתם נהנים מהוולוג הזה, אתם מוזמנים לפרגן בלייק ולהירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשאני מבשלת במטבח. טוב חברים, זה נגמר. רואים שזה תפח, לא יותר מדי, אבל בהחלט, וואה. אוי, מה קרה פה? אוקיי, זה לא כזה אסון בתכלס. אומייגאד! אני מקווה שזה מוכן. בוא נכניס קיסם כדי לבדוק אם זה יצא נקי, זה אומר שזה מוכן. יואו, תקשיבו, זה נראה מה זה מגרה, נכון? קבלו את הפדיחה, זה כנראה תפח מאוד בצדדים, ומה שקרה שזה פשוט קרה את התבנית. לא נורא, זה עדיין אכיל. העוגה עכשיו רותחת, אז אני אתן לה קצת כזה להצטנן. העוגה מוכנה. מוש. ואני רוצה שתנחש איזו עוגה זאת. מריח מהשוקולד? זהו, זה החשד היחיד, שוקולד? וזה אולי בראוני. אוקיי, עוד משהו? זה בטוח לא עוגת גבינה, כי אפית אותה. אתה בטוח? כן. אנחנו נחיה ונראה. טוב. הוא לא עלה על זה. השעה כבר 8:26, ורק עכשיו ניקיטה סיים להכין אוכל במטבח. כמו שאתם רואים, כבר החשיך בחוץ. הגענו לארוחת ערב, בין לבין נשנשתי לי כל מיני דברים. כמו שאתם רואים, ניקיטה כיסה כדי שאני לא אוכל לראות. אתה ביקשת ממני היום בסופר לקנות כל מיני מצרכים, ולא הצלחתי לעלות על מה זה. זה היה קשה. כאילו, חשבתי אולי תבשילים תפוחי אדמה, כי אתה מאוד אוהב תפוחי אדמה, אבל ביקשת גם המון ירקות. אז אני חושדת שזה אנטיפסטי, נראה לי קוראים לזה. ואם לא, אז אין לי מושג. אני לחוצה, לקח לך מלא זמן. כן. כאילו, כנראה זה משהו סופר מסובך. אומייגאד! אני צדקתי, זה אנטיפסטי, לא? זה בעיקרון היה אמור להיות רטטוי. בעיקרון זה כמו אנטיפסטי כזה, רק עם רוטב מיוחד. וואי, שזה ריח טוב. ימי, איזה שף. אז חברים, כמו שאני תמיד אומרת, ניקיטה דחוף למאסטר שף.
ממש כמו פודקאסט. חברים, יש לנו פודקאסט, אם אתם לא יודעים. אגב, הרבה שואלים אותנו, מתי חתונה? למה את לא מציעה? למה הוא לא מציע? למה אני ננוננה? הכל בפודקאסט. כן, אם אתם רוצים לשמוע מתי אנחנו הולכים להתחתן ועל כל מה שקשור לזה, אני אשים לכם קישור של כל הפרקים של הפודקאסט שלנו. לכו, תקשיבו, חפרנו במוח. לחיים בסדר. זה טבעוני? כן. וואו, מדהים, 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 מדהים. קיוויתי שטוב. כן. יש כאן ירקות בשילוב של רוטב. זה בעצם רוטב שעשוי מכמה מרכיבים, גם מירקות בעצם. זה רוטב שלקחתי עגבניות, הורדתי את הקליפה, טיגנתי בצל, גזר, עגבניות שמתי. שמתי את הגמבות ב... תנור, שרפתי אותם קצת, ואז הורדתי את הקליפה השרופה, וככה זה נתן לו טעם טיפה של על האש כזה, וסלרי, טיגנתי את הכל, שפתי קצת מים, מלח, סוכר, ולבלנדר. כל כך, כל כך טעים ורותח. כן, זה חם. אני שורפת לעצמי את הלשון. לא, כל שבוע אני שורף אותך בטעות עם האוכל. תמיד אני אוכלת את האוכל של ניקיטה כשהוא ממש רותח, ואני לא מפסיקה כי זה נורא טעים לי. מ-1 עד 10 אני מדרגת את זה 10.5. 10.5, וואה. תודה. אז אתה כבר ניחשת פחות או יותר, לא נכון. הבנתי, אז אני רוצה לראות כבר. וואו, מה זה? אבל איזה הוגה זה בדיוק? מה, אתה רציני? מה? שוקולד צ'יפס, הבנתי. כן. נראה טוב. זה בטח כבר התקרר, אבל לא נורא, זה עדיין אכיל. ימי, זה עדיין שוקולדי כזה. וואו, ימי. נכון, זה נראה ממש כזה ספוג כזה? נכון. רך? כן. ניקיטה עשה לנו תה. לחיים. לחיים, בטח עדיין חם. וואי וואי וואי, שוקולדי. וואו. וואו. טעים, ברמות. הוגה עצמה רכה מאוד. אתה מרגיש את הווניל? לא מודגש ממש דם של ווניל. יותר את השוקולד. מ-1 עד 10, צריכה ללכת להוגה או לא הוגה. מה שכן, יותר מדי שמתי שוקולד. לא, לדעתך לא. דווקא לא. תכלס, יום האהבה שלנו זה קרוב לט"ו באב. נכון. מתי היה? שבוע שעבר? קיצור, מקווים שנהנתם מהוולוג, ושיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך ולאכול עוגות. ביוש, כמו בפודקאסט. ביוש.